מסך עקביות תשואה מציג את הקופות שבחרנו במסך השקעות ראשי בטבלה, כאשר כל קופה מוצגת לפי התשואה המצטברת מהגבוהה ביותר לנמוכה ביותר, במקרה הזה לחתך של 36 חודשים. כלומר, בנובמבר 23, הטבלה מציגה לנו מי הקופה שיש לה את התשואה המצטברת ל-36 חודשים הטובה ביותר שהסתיימה בנובמבר 23. אם ניקח לדוגמה את דצמבר 22 באותה טבלה, נראה את המיקום של כל אחת מהקופות לפי התשואה ל-36 חודשים שהסתיימו בדצמבר 22. המיקום כמובן מתחיל מהתשואה הגבוהה ביותר שמקבלת את ערך 1 ויורדת בהתאם לכמות המוצרים שבחרנו להשוואה. בנוסף, הטבלה מציגה את הנתונים לפי צבעים, כאשר החלוקה היא לשלישים. במקרה הזה יש לנו 10 קופות, אז 3 הראשונות לפי התשואה ל-36 חודשים יקבלו את הצבע הירוק, 3 הבאות יקבלו כתום, ו4 האחרונות יקבלו אדום. ניתן להחליף את חתך התקופה, ולקבל את אותו נתון לחתך של 12 חודשים בדוגמה הזאת. כמו כל מסך במערכת, ניתן לבצע הדגשה של מוצרים בחלק העליון של המסך, וגם הורדה או הוספה של מוצרים באופן דינמי מהטבלה שמתעדכנת בהתאם.